שמי דוקטור יצחק ג'יניאר. סיימתי את לימודי רפואת השיניים ב-1975, מומחיות בשיקום הפה, ואני משמש כמנהל רפואי של מרפאת הדסה דנטל, שהוקמה בשנת 2006. המטרה שלנו לתת תחת קורת גב אחת את כל הטיפולים הנדרשים בהליך שיקום הפה של המטופל. המטופל עובר בדיקה מקפת על ידי מומחה לשיקום פה, וכשצריך מפנים אותו למומחים בתחומים אחרים על מנת לגבש לו הבחנה מדויקת ותוכנית טיפול שמתאימה לצרכיו ולדרישותיו. השילוב של כל המומחים תחת קורת גב אחת מאפשרת לתת את כל מגוון הטיפולים ברמה הטובה ביותר. אנחנו עושים את כל מגוון הטיפולים שכיום הים בענף. אנחנו כבר מיישמים מספר שנים תוכנית השיקום והשתלות באמצעות תכנון ממוחשב. כמובן שיש לנו מרדים עם אח מחדר ניתוח, שבאותם מטופלים שסובלים מדנטלפוביה או שרוצים לרכז טיפולים מסיבות אחרות, אנחנו מסוגלים לתת את הטיפול תחת הרדמה כללית ובכך לרכז מספר רב של טיפולים במסגרת אחת. הרופאים שעובדים במרפאה הם כולם רופאים בוגרי הדסה. אנחנו מעריכים שזה מקנה רמה רפואית מאוד גבוהה. אנחנו מטפלים בכל מגוון האוכלוסייה, גם באוכלוסייה הבוגרת, גם באוכלוסייה הצעירה. המרפאה ממוקמת ברחוב דובנוב 10 בתל אביב, מקום יחסית נגיש מאוד גם לתחבורה ציבורית. יש כאן שירותי נגישות לנכים באופן מלא. הרפואה בכלל, רפואת השיניים בפרט, מתאפיינת בשנים האחרונות ברפואה מונעת, לכן חשיבות רבה לכל האוכלוסייה להגיע באופן תדיר לבדיקה במרפאת השיניים על מנת לאבחן את התקלות בעודן באיבם ולטפל בהתאם.